eyes up. Watch the way that we march and we never look back. Me say eyes up, open your eyes up. Can't you see that we're fighting for freedom? אבל אני לא יודע מה איתכם, אבל בכביש אחד פה בירושלים תל אביב נחת מטוס. הנה המטוס, מעלים אותו על הגר, מלא משטרות וכולי וכולי, והנה הולכים נראה לי להטיס אותו חזרה באוויר, שיעלה פה על הנתיב ולהטיס אותו באוויר. תראו איזה קטלני, תראו איזה יופי. זה מטוס